לכולם, שמי אתי ברכפלד, אני מרצה באורנים, בתואר השני, מדריכה פדגוגית במערכת הגיל הרך בקיבוצה, ומדריכת ויסות במתיה אקו, מטעם משרד החינוך. את התואר השני שלי כמובן בחרתי לעשות באורנים. אורנים זה הבית, אורנים זה מכללה מקצועית שמכשירה אנשי חינוך בצורה מיטבית, עם אופקים פתוחים ולא לפי איזשהו שבלונה. היא מכשירה אותנו להיות חוקרים, לשאול שאלות נכונות, לפתח יוזמות, לקדם ולחולל שינוי במערכת, בין אם זה בגן הפרטי שלנו ובין אם זה במערכת כולה, לשאוף כל הזמן קדימה. כשסיימתי את התואר השני שלי, אפשרויות העבודה שנפתחו בפניי היו רבות ומטורפות, ועל כך אני מוקירה תודה. זה מסלול ייחודי ומיוחד לגיל הרך. המיומנויות שלי, בין אם הטכנולוגיות ובין אם האישיות, התפתחו שם פלאים. ממליצה באהבה. אורנים זה הבית.